שלום, כאן רום והצלם ליאם, היום לא נעשה לכם סיקור על הספידרום, נעשה לנו סיקור דווקא על החולצת דארטג. רגע, שים את הספידרום, קח אותו שלמה תוכל לראות אותו עליי. החולצת דארטג זה חולצת דארטג הכחולה, כתוב כאן זה שם הליגה שמשחקים עם החולצה הזאת. הנה, נרף, דארטג, נרף, דארטג. כן. כאן זה כאלה לספורט, סקוטשים. אחד ענק. שזה מגניב. תביא חצי אחד דארטג. תראו, עכשיו נראה לכם. לפני שאני אסבול מהכאב. אתם רואים? זה נדבק. תשים ותעזוב. אתם רואים? זה נדבק גם כאן. אז אני יכול לקפוץ. כאן זה פחות נדבק טוב. זה יותר נדבק. אני חושבת שאתה מאשר חצים. יותר נדבק כאן. אז ככה. טוב, זה לא נראה טוב, אבל בסדר. כן. זה פשוט חץ. החולצה הזאת מאוד טובה, מאוד מומלץ. אבל עדיף לשים גופייה מתחת. כן, עדיף לשים גופייה מתחת בימי קור. שחם, אפשר להיות ככה בלי כלום. לא, אפילו. כי זה אז לסבול את הכאב. כן, כי זה דרך אגב מאוד כואב. החצים האלה, הערובי הזה, בגלל דארטג הם מאוד כואבים. עכשיו נראה לכם איך ליאם יורה עליי. תסתכלו. ונתפס. אוקיי, חכו, אני אכוון. כן, עוד אחד. רגע, אני חייב לכוון. זהו. שתיתן להם כאן. תביא. זה טוב, קרא. זה נדבק כאן. כן. הרבה חצים. טוב, תביא את החטא הזה. חכו דקה. טוב. אחרי זה נכניס את זה. אין לו שיניים, סתם. תראו, זה יעשה סמיילי. איזה סמיילי? ילד בלי שיניים. הנה, סמיילי עצבני. משהו שהחולצה יכולה לעשות, היא יכולה להוציא את הסקוטשים כאן. זה קרה לרועי, חבר שלי, שיש לו גם חולצה כזאת בצבע אדום, זה הוציא לו את הזה, צריך להיזהר להוציא את זה בעדינות, כאילו להכניס ככה ואז מנהר ככה להוציא, ולא בכך, כי אז זה מאוד כואב. וטוב, שזה צפיתם, ויאללה ביי, בואו נעשה לכם סיקור על הספידרום.